די, אוריה, את לא מבינה איזה מוזר, הוא נותן לי לראות את הדירה ב-11:30 בלילה. טוב, אני אעדכן, אני פה. היי, אני עמית. וואי, לא נשאר מקום. שירלי, מה לקחת? דרכון או תחתון? אולי עוד משחק קופסה קטן? כן! יאללה, לאב, אנחנו מאחרים. איזה שקית אתה רוצה? אמפם או סיטי מרקט? אני אקח את האמפם. וואי, השקית ממש מתאימה לך כן, לחולצה. אני מת עליה. יאללה צ'יקו, בוא מהר, המונית למטה. קרלי. וואו. Welcome to the new age. To the new age. Welcome to the new age. To the new age. Radioactive. כן, ליישר את הגב, לאב. כן, תוסיק שירלי, מוצק. את תנסי לי? כן! לא! לא מאמינה, כן! פידה! סוף סוף התחתנו שני אלה. לא שזה משנה לי באמת, אני עדיין לא מקבל מיטה משלי, אבל אם כבר עושים עניין, תזכרו, אהבה זה לזכור לתת ליטוף, להתחנף, להביא צעצוע ולשחק כאילו כלום, לדעת מתי מיותר לנבוח. זה כמו טיול עם רצועה, לפעמים אחד מושך, לפעמים השני, אבל כל עוד מתקדמים באותו כיוון, הכל בסדר. ואגב, את מי אני אוהב יותר? תלוי בחטיף. וואו!